יש הרבה דברים שגורמים לאדם אושר באלף, שהוא יותר חשוב מהאושר בעין. קודם כל, אישה טובה, אשת חיל, שגם מביאה לך משפחה. שנית, כשאתה מוצא עבודה שאתה אוהב לעבוד בה, כאילו היא התחביב שלך. לאחר מכן, כשאתה קונה דירה, קונה אוטו, קונה רייטים, אבל דירה שמשפצים אותה, ביום האחרון אתה מאוד מאושר, היות והיא הפכה לארמון, והארמון הזה הוא המקום בו אתה ואשתך תגורו. יום ההובלה, שהוא מחר, הוא גם יום מאושר, כי בעצם הסתיים השיפוץ, תמי ארבע מסיימו את עבודתם, הכבלים מתקינים, ומה שנשאר זה לחיות בארמון. ההובלה שלקחתי היא הובלה, מוביל שכבר מלווה אותנו שנים, עוד מהתקופה שגרתי בעין שריד. אני לא מחליף אותו, אדם ישר. וההובלה שלקחנו כוללת את הטיפים, כולל אריזה של הכל ב-4,000 שקל בלבד. רבותיי, זו מציאה, אבל שווה באמת לעבוד עם המוביל. כל השיפוצניקים, כל בעלי המלאכה שעובדים איתי, אני ממליץ עליהם מכל הלב, ומי שירצה כמובן יקבל את הטלפון שלהם, והם גם ייתנו לו הנחה. שיהיה יום מקסים, מלא נתינה לזולת ללא תנאים.